אהלן איתן. בוקר טוב. כנרת. סיבוב מספר 2 לאוקטובר. אוקטובר 21, סיבוב מספר 2. שיהיה בהצלחה. תודה, ויש. כן. הופה, וואו וואו, נכנס לי לסלע, לא לא, הופה, הוא נעוץ טוב איתן, הוא נעוץ טוב איתן, נפתלי, תראה איזה מפלץ אחי, תראה אח שלי יש לו קילו! תראה בו תראה! וואו איזה יופי! יאללה! איי איי איי! אליפות! אליפות! נפתלי תמשיך להגיע! תמשיך להגיע! תמשיך! לא תכננתי לבוא לראות אותך! תענוג! דבר כזה כשאני בא. מה זה לכבודי כאילו? כן, זה לכבוד נפתלי חברים. תענוג. איזה גודל יפה. על הקסמאסטר? כן. יואו, תענוג, יאללה, הלוואי יהיה אקשן היום. אינשאללה. עכשיו נגיד לך שלום כמו בן אדם. אהלן אהלן. אמיגוס, מכירים אותו? בטח מכירים. זה האיש האחראי על מחוז צפון. הוא אחראי על הנפה, על הנפה של הכנרת, בואכה ירדן, מבואות החרמון גם, נכון? כן, תענוג של מחוז. המטרה שלו בסוף זה גם לדוג בליטני. בליטני, כן. בליטני, היוואליק. יאללה, שיהיה בהצלחה, נפתלי. אמן. שנצליח לתפוס הרבה דגים היום בעזרת השם. אינשאללה. נפתלי, מה אומר? 10 חתיכה, יאללה. אה, יפה, נכון? יואו, 9, 8, 7, איזה יופי. איזה יופי של חתיכה, חבל על מה גם פוטוגנית. כן. וואי, מושלמת. יפה, יפה, על הניקל קאסט מאסטר זהב, 10 גרם. איזה יופי. אליפות. מדהים. שחרר אותו? כן, מגיע לו. יאללה, בוא נעשה לו שחרור. כזה חתיכה, מגיע לו. וואו, אני אפילו לא שוקל אותו. כמה הוא שוקל? 1.5 קילו לדעתי. יאללה, אני שוקל, אני שוקל, אני משחרר אותו. אתמול יצא לי אחת כזאת, הייתה כאילו 300 קילו. ביי ביי, תשובי לבקר. אליפות! או, או, או! ברחוק! כן. לא גדול. אולי גם לא בינית. לא, לא, בינית, בינית. מוצ'צ'יטה, וופה. אוי, אוי, מוצ'צ'יטה. תענוג. אדיוס.
או, זה יותר גדול, יותר גדול, או, כן, כן. רואה, איתן, קלאץ' סגור, איתן. אין רעש לקלאץ'. אין לו סיכוי, אין לו סיכוי להתחפר. הלאה, הלאה, ניקל. הלאה, הלאה, ניקל! יאללה, ניקל! אליפות. אליפות. גינית לא רעה בכלל. הביתה, מוצ'אצ'ה. יש? גדול. גדול, גדול, גדול. גדול, נפתלי, גדול. גדול. 4200. גדול, גדול. אם אתה רוצה עזרה, אחי, אין לי רשת. אני יכול לא להעביר לך אותה. חמוד, נתן את העמקה הראשונה. איזה כיף. נפתלי בפעולה. הופה. איזה כיף, אה? איזה כיף. הכי כיף בעולם. כן. איזה דג יפה. אתה צריך עזרה נפשית? עזרה נפשית כן, דחוף. אני לא, אני בדרך כלל מאבד לאנשים דגים חופשי. איך שאני נוגע בחוט, בורחים לכולם הדגים. איזה... חתיכה יפה, אחי. כן, שמנמנה. איתן, לצערי, תפס אחד יפה. לצערנו, איתן. איזה כיף. שיט, תענוג. הנה, קאס מאסטר עם המזל. כן. איזה כיף. יפה מאוד! או! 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 ברחוק! אופה! אופה! הופה! משנה מקום, משנה מזל, חביבי! רגע, אני ארד למטה. איזה יופי. או! אתה רואה איך איתן, איך הוא מושך לי לסלע, איתן? לא נותן לה בחיים! הנה, הנה היא. הנה היא, מחוץ לסלע. מוצ'אצ'וס! אמיגוס! איזה כיף! ברחוקוס! אנוגוס! אליפות! אליפות, נשחרר אותו. יאללה מוצ'אצ'ו, תודה רבה, תודה רבה! אדיוס! יש פה בינית פצועה, חולה, במים. או, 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 או. איזה הפסקה, הוא תקף אותי כמו קלמרי.
לא, לא בומבה. אי אפשר לדעת, שהוא יתקרב אני אדע כי הוא שוחה אליי. אבל בין... אה, הנה אני רואה אותו. הופה! הופה, הוא מכובד, איתן! הוא מכובד! אליפות! רחוק, רחוק, רחוק. כן. תן לך לרדת לקרקעית, חביבי. לקרקעית. אני רוצה להוציא את הצוללות. את הצוללות. את החבר'ה ששוחים על הקרקע אני רוצה היום. תן לך לרדת יפה מאוד. איתן, איך המים? הופה! איך המים, איתן? נעים? רגע, אני צריך להביא בינית. חייב להביא בינית, אני מכור, איתן. איתן, אני מכור. איתן, אני חייב להביא, יש לי הרגשה טובה. הניקל שלי על הקרקעית עכשיו, בזמן שצילמתי אותך. איזה רענון, רענון. אה? לא הבאתי בגדים להחלפה, אחי, ויש לי את כל הדרך לחזור בחזרה. מה אני אביא לך זה? אתה רוצה תחתונים? יש לי חדש. לא, מה זה תחתונים שלך? זה אלי זלמן. רגע, איתן, אני רוצה בינית, עזוב אותי עכשיו. נתכנסתי בשביל הביניות עכשיו, אני מכור. בוא, בינית, תתפוס לי את הבולבול. או, או, יש, יש, או, או, גדולה גם איתן, או, עלי, אופה, ברח לי, ברח לי, הייתה אלימה, כן, הייתה אלימה, איתן, זה בגלל שנכנסת למים, אתה אשם, וואי, וואי. יש! עכשיו אני מתחיל. אתה מצלם? כן. חברים, תראו את איתן, תראו את איתן. אתה מבריח את הביניות! איתן, אתה מבריח את הביניות. עכשיו תעשה סלטה חצי בורג. חצי? חצי בורג, כן. איך המים נעימים, אה? יופי, יופי, עכשיו אני אביא לך גם בינית על הדרך. טוב, נעבור אחרי זה לציקדה, נראה מה קורה עם הציקטות. קצת נרגע לי בכפית, צריך לשנות, לא בכפית, בניקל, בניקל. איך הגעתי לכפית אני לא יודע. בוא נראה, אחרי הזריקה הזאת נעבור לציקדה קצת. ציקדה 7 גרם, ננסה את מזלנו. לא ילך, נחליף הלאה. הנה! הנה! את עכשיו את לא בורחת לי. עכשיו את לא בורחת לי. לא נותן לך לברוח.
אני שומר על מתח קבוע, חברים. לא גדולה, אבל ביניתית. לא גדולה, אבל ביניתית. איזה יופי. איזה יופי. בואי, בואי, בואי לאבא. בואי נראה אותך. בואי נראה אותך. הופה. הופה. אוי, אוי, אוי. ברח לי מתחת לסלע פה. נתנו לרדת. חבר'ה, ראיתם? ברכה לי בינית פה ליד הסלעים. זה גם קורה. אולי לא נתפסה כמו שצריך. הקרס הייתה על הקצה, זה קורה, הכל בסדר. שאלו יהיו הצרות שלי בחיים. עכשיו זרקתי, נותן לניקל לנחות ככה על הקרקעית בריאות. ונמשיך הלאה. הנה, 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 עכשיו אני לא אתן לך לברוח, חברים, ראיתם? זריקה אחרי שהוא ברח לי ההוא, אני כבר עם עוד אחד, נאבק איתו, נאבק איתו, מקווה שהוא לא יברח לי, אני שומר על המתח קבוע, מתח קבוע, גלגול רציף, הופה, בואי, בואי מותק, בואי, הנה היא, הופה, סגרתי חשבון על הבריחה, אי אפשר להגיד שלא, סגרתי חשבון. תענוג. יש, איזה אליפות. איזה אליפות, חברים. תודה לך, גברת. תודה לך, גברת. אדיוס, גברת. רגע, אז הוא עושה שניים, איתן? משהו גדול. איתן, הוא עושה שניים? כן. באמת? אז הבאתי לו קפה. תודה, תודה רבה. תודה רבה. תבורך. יד אמא שנקרא. כן, ניתן לו לרדת. זהו, עכשיו יש שתי קפה. נשים את זה פה איפשהו, איפה אני יכול לשים אותו. ככה, אני שתי קפה. עד שהוא ירד לקרקעית. נפתלי, תודה על הקפה, אח שלי. אין לי סבלנות, קצר רוח בדייג אני, אין מה לעשות. בואו נראה. נותן לו ככה בגלגולית מהקרקעית. בקרוב. יו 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 יו. לא לא, משהו גדול אחי. כן כן. יאללה, תן לו בראש. או. או. מה זה? מה זה הדג הזה? הופה. או. כן! רק שלא יברח! איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? מה זה? זה אולי בורי! וואי וואי, גדול!
וואו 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 וואו, איזה מפלצת אחי. וואו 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 וואו, יש לך רשת? רשת, רשת, רשת. רגע חברים, עושה אני נסער כולי. רגע, לא, אתה לא בורח. או! או! יו! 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 לא, אני עולה למעלה, חבר'ה, לא לוקח סיכון. אני עולה איתו למעלה, חברים, עוס. וואי, איזה מפלצת! אליפות! איזה מפלצת. אליפות, חברים, עוס. איזה מפלצת. וואו, תענוג. אליפות. חבר'ה, חבר'ה, חבר'ה! תראו מה בא לי. תראו איזה מפלץ. איזה דג, יש, איזה דג. עבדתי עם קלאץ' כמעט סגור, כי אם הייתי קצת פותח אותו, היה לוקח לסיכים, היה לוקח לסלעים, חברים. היה חותך לי אולי את השוקלידר, אני לא יודע. אליפות. איזה דג. איזה דג. איזה פלטה! אש! רגע, רגע, איתן, איתן, רגע. איתן! איפה איתן? איפה איתן? הופה! הופה, תפוס את החוט, תפוס את החוט! תפוס את החוט! תראה אותו! יופי, תפסתי אותך, חבר'ה, מקודם הוא תפס מפלצת שלא הצלחתי לצלם, הייתי רחוק. מה זה? זה אמא שלו, כמה שוקל? לא יודע, לא שקלתי, אין זו מה שקל. לא מהפה בכלל. לא חשוב, הוא תקף. אליפות איתן. מה זה הדבר הזה? תשקול אותו, שמת על אפס? על אפס. כמה? כמה מראה המשקל? יואו, איזה באסה, יותר קטן משלך, 1950 אחי! קילו 950! קילו 950 זה 400 גרם כמעט יותר! לא, אבל צריך להוריד את המשקל של הגריפר להיות... אני גם הורדתי, קילו וחצי. מה קילו וחצי? לא, אני אומר, חתיכה שלי הייתה קילו 620, פחות הגריפר, קילו וחצי. אז זה קילו 950, אז כמה אנחנו מורידים? פחות 100 גרם, קילו 850. קילו 800. זה השיא של היום בינתיים. אליפות, אליפות. שיחקת אותה. תודה אחי. אליפות. חברים, קילו 800, קילו 850, משהו כזה. קילו 950 עם הגריפר. צריך לשקול את הגריפר ולהוריד. אבל בינית, ליגה. ליגה, ליגה, ליגה. מה עושים עם בינית כזאת? משחררים אותה. יאללה חבר'ה, בוא נשחרר. כל הכבוד. כן, כן, צריך לעזור לה עכשיו. בוא נעזור לך. בואי גברת, בואי. כן. כן. הלו. לאיפה את בורחת? איזה חזקה היא, יאללה. תענוג. איתן. כן, כן. איך היה? שמע, היום קבעת שיא, אין מה לעשות. לא, לא, חבר'ה, חבר'ה. היום קבעת שיא. חבר'ה, זה לא רק אני, כל מי שהיה פה חגג. אי אפשר לצלם את כולם, לפעמים אני מתרחק מהם, ובמיוחד איתן, היום התרחקתי ממנו. הוא הוציא איזה דג אחד נפלצת, נפלצת. מרחוק ראיתי אותו גדול. וגם לפני זה היה לך אחד יפה. כן, אבל... וגם היה לו דג שלקח לסלע, לקח את הציקדה. כן. של ג'יקפרה. אחלה ציקדה, אבל אחלה דג היה. לקח לסלע כמו לוקוס, חברים, עוס. קיצר מאוד נהננו, נכון? כן, בעיקר עשי קילו 900. קילו 950 עם הגריפר, אני אשקול את הגריפר, אני אשקול את הגריפר, ואז נדע. כל הכבוד, היום היה אליפות. עם נפתלי. עם נפתלי המלך. נפתלי המלך, ומור פה, ואליהו פה. בקיצר, תענוגיישן. חגיגות. אז עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס. ביי ביי.
אחד.